עוד הלכה בהלכות ריבית. אדם שכבר לקח מחברו ריבית, כבר גבה ממנו, הייתה ריבית שאסורה מן התורה. קצב לו, קצץ, ריבית קצוצה, אבל אני נותן לך הלוואה 100,000 דולר, תחזיר לי 110,000 דולר. אני רוצה 10% שנתית, 20% שנתית, וגבה ממנו את הריבית הזאת. הריבית הזאת יוצאה בדיינים. מה הכוונה? הוא מחויב להחזיר לו את הריבית. ויכול על פי התורה לתבוע אותו בבית דין ולבקש ממנו את הריבית חזרה. הריבית שלקח זה שלא כדין, זה נגד התורה. אסור לקחת ריבית שהיא ריבית קצוצה מדאורייתא, והיא יוצאה בדיינים. זאת אומרת שיכולים לכפות אותו, את המלווה, להחזיר את הריביות שלקח על פי התורה, להחזיר אותם ללווה. ואף על פי שאמרו הבא להשיב, אין מקבלין ממנו, וכל מי שמקבל ממנו, אין רוח חכמים נוחה. אין רוח חכמים בקרבו. רוח חכמים לא נוחה ממנו. מה הכוונה? שם מדברים באדם שבא לעשות תשובה. אדם שהיה כל ימיו מלווה בריביות, ועכשיו הוא בא לחזור בתשובה. אמרו חכמים, אל תקבל ממנו את הריביות שגבה. למה? משום מעשה שהיה, מבואר בגמרא, מעשה באחד שבא לחזור בתשובה. אמרה לו אשתו, אם אתה תחזור בתשובה ותרצה להחזיר כל מה שגבית, אפילו האבנת שעליך לא שלך. צריך למכור את כל הנכסים שלו, לצאת ערום מנכסיו. אז הוא נמנע ולא עשה את התשובה. מכאן אמרו חכמים, שהבא להשיב, הם מקבלים ממנו. אל תקבל, תגיד לו, אני מוחה לך. אתה משלך, תמחול. הוא מצידו צריך לבוא להחזיר. אנחנו מצידנו, כשבא להחזיר לנו, מה צריכים לומר לו? מחול לך, לא מקבלים ממנו. ומי שכן מקבל ממנו, אז עד רבה, אין רוח חכמים נוחה ממנו. למה אתה מקבל ממנו? מסכן, הוא רוצה לעשות תשובה, ועדי כן אתה מקשה עליו את התשובה שלו. תמחל לו. אנחנו רוצים להיות מוחלים, רחום וחנון, מרבה לסלוח. ככה האדם צריך לנהוג. אבל זה מתי? זה באחד שבא לעשות תשובה. אבל אחד שעומד במרדו, הוא לא רוצה לעשות תשובה. הוא מורד. מה? ריבית? מה זה? כסף חינם? מה, אני נותן כסף חינם? מה פתאום כסף חינם? כסף עולה כסף. הוא מתעקש, רוצה ככה בכוח לגבות ריביות. אדם כזה, אז כמו שהוא מורד, ככה אנחנו גם כן נוהגים איתו מידת הדין, וכופין אותו על פי התורה להחזיר את הריביות של הקח. יש עוד הבדל אחד. אם זה ריבית שהוא דבר המסוים, לא נתן ריבית כסף שהלך, הכסף נאכל, אלא היה סחורות. והסחורות קיימות. למשל, בזמנם היו סוחרים בבהמות. אז הוא נתן לו פרה בריבית. והנה הפרה הולכת, הנה היא, כולם יודעים, הפרה הזאת זה ריבית שהוא לקח ממנו. כן? זה דבר הקיים. אז כמה שזה דבר הקיים, זה חוזר בעינו אפילו כשרוצה לחזור בתשובה. כעת זה לא בכלל מה שאמרו, אותו מסכן, אכל את הריביות, מאיפה ילך להביא? הנה, זה הנה הריבית, הנה היא עומדת כאן, הנה היא קיימת. או שנתן לו איזה שעון יקר. נתן לו הריבית, מה הוא נתן לו? ברקלינג נתן לו. שעון יוקרתי, שווה 10,000 דולר. נתן לי, בבקשה, זה הריביות. והוא הולך איתו על היד שלו. מה צריך לומר לו? אדוני, כמה שזה דבר בעין, זה דבר מסוים, זה הריבית, צריך להחזיר את זה. אפילו שהוא בא לשוב בתשובה ומקבלים ממנו. דבר כזה, כן מקבלים ממנו. דווקא אכל את הריביות, אז לא מקבלים. אבל אם זה דבר מסוים והוא קיים, צריך להחזיר. דבר דומה לזה יש באדם שגבה ריביות ונפטר והלך לעולמו. הבנים שלו, האם הם חייבים להחזיר את הריביות שאבא שלהם גבה? לא. הבנים לא חייבים להחזיר את מה שאביהם גבה. הוא עשה את העוון, הוא זה שהיה צריך להחזיר את הריביות שלקח. לא החזיר, לא צריכים להחזיר. יתרה מזאת אומרת המשנה במסכת בבא קמא קופיד א', אפילו גזל, לא ריביות, גזל בכוח הלך שדד בנק, הלך עשה עבירות, גנב, והביא, הכין את הילדים שלו. אחר כך הוא הלך לעולמו. הילדים שלו צריכים להחזיר את מה שהוא גנב, לא צריכים להחזיר. גזל והכי לבניו הקטנים הם לא צריכים להחזיר. אז כל שכן ריביות שהם לא צריכים להחזיר. אבל כל זה שהם לא צריכים להחזיר, במה מדובר? בריביות כאלה, כמו שאמרנו קודם, שאכלו אותם. אבל אם זה דבר המסוים, הנה פרה שהוא לקח, הנה הסוס שהוא לקח, הנה הוא גבה ממנו את הפורש, יש לו פורש, הוא לקח לו את הפורש הזה בריבית. זה דבר המסוים, זה קיים. כיוון שזה קיים, צריכים להחזיר משום כבוד אביהם. למה? כולם מרננים עליו, כולם אומרים, אתה רואה את האוטו הזה שהוא נוסע עליו, זה ריביות שהוא לקח מפלוני. כן? אז זה, יש לו שם רע. לכן, משום כבוד אביהם, צריכים להחזיר. ואני מילא, כשאביהם עשה תשובה, ולא הספיק להחזיר את הריביות שלו, אז הם, הבנים, משום כבוד אביהם, צריכים להחזיר. אבל אם הוא עצמו לא חש על כבודו, הוא לא עשה תשובה, ולא רצה להחזיר,
אז מה הם צריכים לחוש? הם לא צריכים לחוש, גם במקרה הזה לא יצטרכו להחזיר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.